קודם כל, בשמאלי למעלה יש נקודת תצפית נהדרת. מעל הימני רואים למעלה בקתה. פעם היה פעם, היה גן, פארק כזה, של בתים מרחבי נורווגיה. רק בתים, בלי... תקשיבו, זה ממש מפחיד. את לא צריכה לעשות דברים. אני מבינה שהלבנים האלה זה סימונים... של המרחק, כן. יאללה. זהו, לא קופצים? זזנו? כן. אוף.